היום אנחנו נאמר מספר בבא מציע דף ט', הדף היום הוקדש של יריקי ואלן זיבט לעילוי נשמת הלן זיבט, והדף היום הוקדש של דין לשעות הדרמה מלונעיילן לכבוד הולד, הולדת הנכד של שרר סביצקי. אנחנו נתחיל מ... שנייה? כן, מתשמע למטה בסוף הדף, אז בואו נזכר איפה היינו. בעצם התחלנו עם רב יהודה, אוקיי? ורב יהודה דיבר Um, דווקא עלה אתמול של השיעור השבועי של הרבנית יפית קליימר במחשבה שנייה, אז כדאי להקשיב. Um, עוד עניין בעצם, אנחנו בעצם מה שעשינו אתמול, דיברנו על הרוכב. סיימנו את הדיון עם דברי רב יהודה, כן, של דברי על שמואל, שהוא למד שני דברים משמואל ולא זכר איזה מהם קנה, איזה מהם לא קנה, ואז הוא בא ומסביר, מי שרוכב לא קונה. ואז אמרנו, מה לגבי המשנה? בזה סיימנו. הרי במשנה יש שניים רוכבים. ואמרנו הרוכב כנראה הוא גם מנהיג, אוקיי? הוא לא רק רוכב, אם הוא סתם רוכב זה לא מספיק, הוא צריך לנהוג ברגליו, משהו כזה, לזרז את הבהמה לזוז, ורק בגלל, בגלל זה עושה קניין. אז היום נתחיל את הדיון שלנו בעניין קניינים ונראה, נתחיל עם חיזוק לדברי רב יהודה מברייתא, ואז שתי קושיות נגד רב יהודה, כל מה שנביא, או להקשות או לתמוך, אנחנו נדחה, אוקיי? Okay? אז בואו נתחיל. בזה אנחנו בעצם נעסוק ב בעיקר ב בעמוד הראשון, בשלוש בריתות בעצם שמביאים או כחיזוק או כקושי, ונראה. תשמע, אנחנו בסוף דף ח' עמוד ב', שניים שהיו מושכים בגמל ומנהיגים בחמור. או שהיה אחד מושך ואחד מנהיג, אוקיי? Okay? תנקמה אומר. או שעשית משיכה בגמל, או שעשית הנהגה בחמור, אוקיי? Okay? ששוב, למשוך את הגמל. או להנהיג את החמור. להנהיג זה בלי למשוך, כאילו יש דרכים להנהיג, או ברגל, או במשהו, לגרום לבהמה לזוז. למה לא דווקא תנא קמה בחר במילים האלו, למשוך דווקא בגמר ולהנהיג בחמור? והיום גם נראה את זה בסוגיה אחרת, בבריית האחרת, שכל עניין של קניין זה הדרך הרגילה שעושים משהו. אז עושים קניין באופן כללי, עם הדרך הרגיל, עם אותה בהמה. אז אם בדרך כלל מנהיגים, את החמור, אז בהנהגה בחמור. אם בגמר מושכים, אז משיחה. אבל תנא קאמה אומרים, או שהיה אחד מושך ואחד מנהיג. Okay? יכול להיות שאו ששניים מושכים בגמר, או ששניים מנהיגים בחמור, או שאחד מנהיג את החמור ואחד מושך. או אחד מנהיג את הגמר ואחד מושך. לפחות כך כרגע אנחנו מבינים את דברי תנא קאמה, שזה לא באמת משנה, למרות שהצגתי את זה כאילו זה משנה. כרגע תנא קמא אומרים זה לא כזה משנה, אבל אומרים, יש מילים כאלו שנדרוש אותם בהמשך, כי הם קצת מוזרים, למה הוא מסיים את זה כאן, במידה זאת קנו. במידה זאת פנו, זה נשמע שהם מצמצמים איכשהו. עכשיו תנקמה דווקא לא צמצמו, אמרו, אז הדרך הזאת בין הזאת, והדרך הזאת בין הזאת, ואפשר גם להחליף, אוקיי? אז מה זה המילים האלו? נחזור אליה. רבי יהודה אומר, לעולם לא קנה עד שתי משיכה בגמר והנהגה בחמור. אבל רבי יהודה דווקא הוא בא והוא באמת מצמצם, הוא אומר רק בדרך הזו לגמר, רק בדרך הזו לחמור, ולא עם מחליפים. אם עושים הנהגה בגמר או משיכה בחמור, זה לא קנייה. אוקיי, okay, מה זה קשור לענייננו? עכשיו נראה למה הבאנו את זה כחיזוק לדברי רב יהודה. קטן מיד, הרי מה מופיע, ועכשיו אנחנו נדייק מהביתה? מהדיוק אנחנו ננסה להוכיח את רב יהודה, ואז נגיד שהדיוק הוא לא נכון. קטן עם יד, או שהיה אחד מושך ואחד מנהיג. עכשיו, מה באו המילים האלו להגיד, שיכול להיות אחד מושך ואחד מנהיג, מושך, זה בא להגיד דווקא לצמצם איזו אפשרות אחרת, כן? Okay? מה זה בא לצמצם אם לא? מושך ומנהיג אין, כאילו... אם הם נגד רבי, רבי יהודה, רבי יהודה אמר רק הנגע בחמור ורק משיחה בגמא. באו אותם מקמביה ואמרו גם זה וגם זה, אבל מה? גם זה וגם זה עובדים, אבל משהו אחר לא עובד, מה זה יכול להיות? רוכב. אה, הוכחה לרבי יהודה. Okay? וזה מה שנקרא בפנים עכשיו, משה מושך ומנהיג אין, אבל רכוב לא, וזה החיזוק. אבל, כמו ההיא אומרת, מה פתאום? הוא הדין ואפילו רכוב. והד קטן עם מושך ומנהיג? להפוקי מדרבי יהודה דאמר עד שתהיה משיכה בגמר והנהגה בחמור. כמה שמוננת אפילו אי בחנה מכאן. לא, לא הבנתי בכלל. אז הברית הזאת בכלל לא מתייחסת לרוכב. זה מתייחס אך ורק להנהגה ומשיכה בחמור ובגמר. אז כשתנקמה אמרו או שהיה אחד מושך ואחד מדהיג זה כפי איך שקראנו את זה בהתחלה. זה בא להגיד שאפשר כל אחד בכל דרך שרוצים, הכל עובד, למרות שאולי זה לא הדרך הטיפוסי לעשות, ולעומת רבי יהודה שאמר שאפ... שלא, אי אפשר בשתי הדרכים, רק הנהגה בחמור או משיכה בגמרי. וזאת הסיבה, ואז אין דיוק, וברגע שאין דיוק, זה לא מוכיח את דברי רבי יהודה. Okay? זה מה שאנחנו אומרים. אז עכשיו הגמרא אומרת, אם באמת מה שחכמים באו על התנא בא, כמה בא להגיד זה שאפשר בכל דרך. אז, אז, אז הניסוח זה קצת מוזר. יש ניסוח הרבה יותר פשוט. אי הכי, להרבינו ולצמינו. פשוט היה כדאי לערבב את הכל בהתחלה. כאילו למה התנא כמה התחילו עם שניים שהיו מושכים בגמל ומנהיגים בחמור? היו צריכים להגיד שניים שהיו מושכים ומנהיגים בגמל ובחמור. זה נשמע יותר כמו נוסח משנה שאנחנו מכירים. אז מה אומרים? למה לא, אוקיי, okay, ואז זה מקשה על ההבנה שלנו שה... או שהיה הכה מושך והכה מנהיג לא בא למעט רכיבה, רח... אלא בא לחלוק הרבי יהודה בעצם, אבל אז היה... היו צריכים לנסח את זה בצורה אחרת. אז הם עונים עכשיו שאיכא צא דלא קנא, איכא דאמרי משיכה בחמור, ואיכא דאמרי הנהגה בגמר. הסיבה שלא כתבו שניים שיהיו מושכים ומונהיגים והם מקבלו מהם בחמור, זה בגלל שתנא קמה לא חוקים על רבי יהודה לגמרי. יש דרך אחד, צד, איכה צעד שלא קונה. אוקיי? Okay? כלומר, אם היו שניים מושכים בגמר, בוא נגיד, או שניים מנהיגים בחמור, זה עובד. אה, סליחה, או שניים מנהיגים בגמר, זה עובד. אבל כשזה מגיע לחמור, רק כאן בחמור, או הפוך, אוקיי? Okay? כלומר, תנא לא אמרו שכל דרך עובד כל בהמה, אלא יש צד שלא קונה, ואו שזה משיכה בחמור לא עובדת בכלל, או שזה הנהגה בגמר. אבל אנחנו, כאילו, הברייתא לא אמרה שניים שהיו מושכים ומנהיגים בין בגמר בין בחמור, כי זה לא נכון, אוקיי? הברייתא פשוט לא ציינה איזה דרך לא נכונה, כאילו לא עובדת. אבל היא לא יכלה לערבב את הכל, כי כנראה את הנקמה אין משהו אמצעי. לא מסכימים עם רבי יהודה ש... אי אפשר בכלל, כאילו, יש אחד שהם חוקקים על רבי יהודה, ולא בטוח איזה מהם, אוקיי? רבי יהודה אומר, לא קנה עד שתהיה משיכה בגמר ספציפית, והנהגה בחמור. אז באחד מהם חולק תנא כמה, ובשני הוא מסכימי. הם מסכימים עם רבי יהודה. ופשוט לא בטוח, אנחנו לא יודעים איזה, ולכן הם ניסחו את זה בצורה, כן, פתוחה יותר. אבל שוב, אין לזה שום קשר לרכיבה. ועכשיו אנחנו נגיד שאי דמוטיב מסייפה. יש שמסבירים בדיוק אותו דבר, אבל לא אומרים את זה מהמילים שלמדנו, אלא מדייקים את זה מהמילים שאני ציינתי מקודם, שהם קצת מוזרים. במידה זאת קנו. למה כתוב במידה, אוקיי, okay, כאן כמעט, בתחילת הדף כתוב זאת, כאן כתוב זו, לא משנה. יש כאלה שלומדים את זה מהמילים האלו, בדיוק אותו דבר שסיימנו עכשיו. שבמידה זו, למיעוטי מי, כי מה אמרנו? במידה זו, זה נשמע שמצמצמים. ודווקא כאן הרחיבו את האפשריות. אז איך אפשר להסביר, כן? מה אליו למיעוטי רכוב? כאילו בהתחלה, הביאו את הקושי משם. ואמרו, הנה, רואים שהם מצמצמים. מה מצמצמים אם לא? כאילו, הרי הם אמרו שגם הנגעה וגם, וגם, וגם המשיכה עובדים גם בגמר, גם, גם בחמור. אז מה זה במידה זאת קנאו ולא במידה אחרת? קנאי בא לצמצם רכיבה. אז מה? זה הקושי. לא, למיעוט האיפכא. לא, הם אמרו לא, לא, לא. זה לא בא למעט רכיבה. זה בא למעט את ההפך, כן? שזה ההנהגה בגמר ומשיכה בחמור. ואז אמורים, יא אחי ענו רבי יהודה, אבל עד בדיוק בול מה שאומר רבי יהודה. אז איכה בעיני הוא צד אחד זה לא קנאי. איתא המרי משיכה בחמור ואיתא המרי הנהגה בגמר. כן, לפי הגרסה הזאת, זה בדיוק, כן, אותה תשובה, שבסופו של דבר אנחנו אומרים, במידה זאת כאן הוא בא לצמצם אחת מהדרכים לגבי אחת מהבהמות, ופשוט לא הציינו איזה מהם, וזה יוצא קצת מוזר, כאילו, אנחנו לא יודעים איזה מהם, אבל כשכתבו את הדעה שלו, לא יודעת, מה, לא ידעו, כן, אז צריך להגיד לו שלא ידעו, ולכן לא ציינו, כן, אבל באמת העיקר חסר מן הספר, אם זה באמת כוונתו, למעט דרך אחד, אבל לא דרך, כאילו, שוב. בואו נגיד, אני פשוט אתן אופציה אחת, שלפי תנא קמא, הנהגה עובדת גם בגמר וגם בחמור, אבל משיכה עובדת רק בגמל, כן? ואז למה המשנה ברייתא לא ציינה את זה? שאלה טובה. אוקיי, עכשיו אנחנו עוברים לקושיות נגד רב יהודי. אז ניסינו להביא את המקור הזה כחיזוק, ששם אפשר לראות שרוכב לא קונה. כי אפשר לדייק כך, אבל אז אומרים, זה בכלל לא הנושא, לא מדברים בכלל על רכיבה, אי אפשר לדייק שום דבר. עכשיו בואו נמשיך, תשמע, אז קושי נגד רב יהודה. אחד רכוב כמור, ואחד תפוס במוסרה, זה קנה חמור וזה קנה מוסרה. יש לנו מקרה, אולי קצת דומה למשנה, שניים אוחזים בטלי, כאן יש לנו אחד שרוכב על חמור, ונראה שהוא עושה קניין, אז יהיה מנוגד לרב יהודה. אז אחד רוכב על חמור, אחד תופס את המוסרה, שמענו אתמול, כן? זה, זה מושכים את הבהמה. זה קנה חמור וזה קנה מוסרה. אז מי שרוכב, קנה את הבהמה. מי שמחזיק במוסרה, תופס במוסרה, קנה את המוסרה. שמע מינה, רכוב קרני. אז קושי. כמו שהמשנה שלנו היה קושי. אבל אז אומרים, כמו שהסברנו עם המשנה, נגיד אותו תירוץ. החנמי במנהיג ברגליו, אוקיי? כאן זה גם מי שמנהיג ברגליו. עכשיו יש לנו שתי מילים שהן בעייתיות. או יכולים להיות בעייתיות, אי הכי. אי הכי זה נשמע שזה מתייחס לתירוץ, אוקיי? תוספות מסביר איך זה מתייחס לתירוץ אבל הרשי, הפירוש הרשי זה כאילו שאין לו את המילים אי הכי. ופשוט, אז יש שתי הבנות של הסוגיה, כאילו ש, של מבנה הסוגיה, ואני לא אעמיק לא בזה יותר מדי, אני פשוט אציג את זה, ומי שרוצה יכולה לקרוא בתוספות ולראות איך תוספות מסביר את שיטתו. אבל נלך לפי רש"י, לפי תוספות, בעצם מה שיש לנו עכשיו זה קושי על התירוץ. זה האי הכי, אי הכי זה אומר, אם כך, שזה בעצם מקשר לנקודה האחרונה שציינו. אבל רש"י דווקא, איך שרש"י מסביר, זה נשמע כאילו אין לו את המילים אי הכי, והקושי הוא על דברי הברייתא עצמם, לא על התירוץ שאמרנו שבטוח שמדובר בברייתא במקרה של... מנהיג שרוכב ברגליו, כאילו במנהיג ברגליו, תוך כדי, אלא זו שאלה בכלל על המקרה בברית, שאחד רוכב, אחד מחזיק את המוסרה, וזה מחזיר אותנו לסוגיה שראינו אתמול, ואתם תראו עוד שנייה, לדברי רמי בר חמה. מה אמר רמי בר חמה? שמישהו מחזיק משהו, והשני, בעצם החלק השני מונח על הקרקע, אז זה לא עובד, כן, אם ושוב. בואו בוא נדייק, דברי רבי ברכה מתייחסים להפקר. אם יש משהו הפקר, אם אני קונה ממך זה אולי משהו אחר לגמרי ואולי הוא לא מתייחס לזה, אבל אם אני מקנה, כאילו קונה משהו מההפקר, מוצאת מציאה ברחוב, מרימה. הרי אם חלק מונח ברחוב זה כאילו זה לא ברשותי, ואם מישהו אחר בא ותופס הם יכולים לתפוס, אני לא עשיתי שום קניין על החפץ בכלל, כי חצי מונח על הקרקע. אז עכשיו, okay, אוקיי, אז, אז ברקע יש לנו את זה, בואו נמשיך עם הקושי. אז או שקוראים לי האחי או שלא קוראים את זה, אבל נקנה נמי רכו במוסרה. כאילו, רגע, יש משהו אחר, okay, לפני שנגיע לרמי בר הרי מי שרוכב, אמור, אם הרוכב קונה את הבהמה, בדרך כלל, okay, וזה מה שרש"י אומר, ואז מהפירוש של רש"י, וזה באמת נשמע שזה לא קשור בכלל לפירוץ שהוא רוכב ומנהיג ברגליו, לא משנה, אבל... אומר רש"י כאן, ניקרינמי רוכב במסרה שבראש החמור, שהוא תכשיט החמור, הוא כחמור דמי. הרי מה זה המוסרה אם לא חלק מהחמור? מי שקונה את החמור, קונה את כל מה שבחמור. כאילו, אם אני קונה חמור, מה, בטח כל הכלים שיושבים על כל ההוקף וכל החפצים שעליו, חלק מהחמור. אז איך מישהו אחר יכול לתפוס במסרה ושהוא יחזיק בזה? אז אימה, זה קנה חמור וחצי מוסרה. אוקיי, מה שנעשה עכשיו? בגלל שיש קושי בברייתא, יהיו לנו ארבע קריאות שונות של הברייתא. ראשונה כבר עשינו, עכשיו אופציה שני, שנייה. ואז אנחנו נקשה גם על זה, נגיע לאופציה שלישית, נקשה גם על זה, נגיע לאופציה רביעית. אימה, אז בואו נקרא את זה ככה. זה קנה חמור וחצי מוסרה, וזה קנה חצי מוסרה. הרי, אולי זה כמו שניים אחוזים. הרי אחד קנה את החמור ובכך קנה את המוסרה, אבל השני תפוס במוסרה, אז נחלק את החצי-חצי. אז אומרים, ואז נחזור למה שרמי ברכה, ממא. בישלמה רכוב קנה דקמג בלי בן דאה. הרכוב קונה, כי מה? מי שתפוס במוסרה, הרים את הצד השני בעצם, נכון? אז מעולה, כי אז זה לא נחשב על הקרקע. עכשיו, מה זה על הקרקע? הרי המוסרה... על הגוף של החמור, וזה לא מורם בעצם, כן? אז כשהוא קונה, צריך שהחפץ לא ייחשב כאילו מונח על הקרקע. אז זה שמי שהוא אכיל תופס במוסרה, זה דווקא הוא. אלא תפוס במוסרה במאי קאנה. אבל מי שרוכב על החמור לא מחזיק את הצד השני, באמת זה נחשב על הקרקע. ואם כן, זה שתופס במוסרה לא יכול להגיד שאני החזקתי את זה מההתקל. כן? כי השני לא הרים את זה בעצם, ואם כן לא הייתה כוונתו בעצם להקנות את זה לצד השני, אז טוב, אז זה לא עובד. אי אפשר להגיד שזה קנה חצי מוס... בהמה וחצי מוסרה, וזה קנה חצי מוסרה. אז אימה, אפשרות שלישית. זה קנה חמור וכולם מוסרה. באמת? בעל החמור קנה הכל, כי בעל המוסרה לא יכול לקנות. למה הוא לא יכול לקנות? כי... בעל החמור לא הרים את הצד שלו בעצם בכוונה לתת לו הזדמנות, כן, שזה לא ייחשב על הקרקע בשביל הבעל המוסרה. אם כן זה לא עובד, אז מה כן, אבל צריך להגיד, כאילו אי אפשר לשנות את הברייתא לגמרי, שמי שתתפס במוסרה לא מקבל כלום, אז מה אומרים? זה כאן אין מה שתפוס בידו. רק החלק, אוקיי, okay? הוא מחזיק חלק, נכון? אז רק החלק שהוא מחזיק זה שלו, כי הוא, הוא באמת מחזיק, אוקיי? Okay, ואז אנחנו מפרידים בעצם. בדרך כלל אנחנו מנסים להגיד מי שאוחז בטלי, אז כל החצי שלו, למרות שהוא לא מחזיק בכל החצי, נכון? אנחנו כל אחד מחזיק בצד אחד, והשאר לא נחשב מונח על הקרקע, כי בעצם כל אחד התכוון לכך ש, כשהוא מרים את זה לעצמו, הוא גם מזכה את השני בכך שזה כבר בשבילו לא נחשב על הקרקע. ו... כאן אין לנו את זה, ולכן הוא רק מקבל את החלק שהוא מחזיק בים. אז מתקנים את זה כך. אבל אומרים, רגע, משהו לא מסתדר כאן. היי, מיי, אם תראו, וכאן, האמת, אני חייבת להגיד לכם, רוב המפרשים מבינים כאן שכל מהלך הסוגיה היא מאוד קשה. יכול להיות ש שזה, שיש טעויות במסירה של הדברים ובמהלך הסוגיה כאן, כי מאוד קשה להבין, אבל... כל אופן ננסה להבין את הקושי כאן. היימא, אם תמצא לא, המגביה מציעה לחברו, קנה חברו, כאילו רגע, כשאנחנו אומרים, וכאן המשפט הזה זה קצת לא בדיוק במקום, זה אמור היה להיות לדעתי מיגו דה זכר לנף שיזכר לך כאילו מתוך שהוא יכול לזכות בזה בעצמו, הוא יכול לזכות לחברו, אבל הם שמים במקום מי שמגביה מציעה לחברו, קנה חברו, הנמילה, כאילו כשאנחנו אומרים שהוא יכול להגביה למישהו אחר, וכאן הכוונה ששוב, הוא יכול להגביע את הצד שלו כדי שזה ייחשב למישהו אחר, כן, כאילו זה מורה מהקרקע. הנמילא היכד יקמגבילא הדעת הדחברי. היי הדעת הדידי קמגבילא, אי הוא לא קנא לך, ריני מקנה, אוקיי, מה זה בעצם? הוא אומר ככה. אחד תופס בידו קצת מהמוסרה, הוא מקבל את זה. השני, שלגבי החמור, מקבל את כל הכלים שעל החמור, כולל המוסרה. אז כל המוסירה חוץ מהחלק של טיפוס. אבל רגע, הוא בעצם זוכה מההפקר מחפש שמונח על הקרקע. ואם נגיד, אבל רגע, מי שהרים את המוסירה בעצם מתכוון לזכות אותו בזה שזה לא על הקרקע, הרי הוא לא יכול, כי הוא בעצמו לא קונה את זה. אז בעצם כל הצד שבעצם מונח, כאילו כל המוסירה מונחת חוץ מחלק קטן, ואי אפשר להגיד שבעל המוסרה מקנה לו את האפשרות שזה לא נחשב על הקרקע, כי הוא בעצמו לא יכול לקנות את זה. אז אם אומרים, מגבי המציאה לחברו, קנה חברו, או מיגו דזכי לנפשתא זכי לחברי, בגלל שהוא יכול לזכות בעצמו, הוא יכול לזכות למישהו אחר, אבל הוא לא יכול לזכות בעצמו, הוא רק מקבל את החלק הקטן הזה. הוא לא יכול, לה, כן, להתייחס לזה כאילו הכל מורה מהקרקע, ולכן זה לא עובד. אז יהיו לנו שני תירוצים. אז אמר אבא אשי, וזו קריאה רביעית, ששנינו כל פעם את הגרסה בצורה קצת שונה, אמר אבא אשי, זה קנה חמור ובית פגיה, וזה קנה מה שתפוס בידו. ועכשיו אנחנו נבין סוף סוף מה הבעיה במוסרה. המוסרה, כי אמרנו שמי שקונה בהמה, קונה את כל הכלים. אבל המוסרה זה לא ממש על הבהמה, נכון? זה קשור לבהמה, ואז כאילו נופל לצד. אז עכשיו זה לא מחובר ממש. אבל יש חלק מהמוסרה שכן, שזה הבית פגי, זה החלק שעל הפנים, נכון? יש את הרסן בעצם שעומד על הפנים של הבהמה, וכן רצועות שעל ראשו, ומשם יש את המוסרה שנופל ככה. כן, אז בעצם אנחנו אומרים, מחלקים בין שני הדברים לפי התירוץ של רב אשי. יש את החלק שעל הפנים, זה בטל לבהמה, כי זה על הפנים של הבהמה, זה הולך מסביב. השאר שבעצם נופל קצת הצידה ולא מחובר לבהמה, זה, מה אנחנו אומרים? זה לא קנה, אוקיי, אני, כן, בואו נחזור, רב אשי, זה קנה חמור בית פגע, מי שקנה את החמור קמה את הבית פגע, זה קנה מה שתפוס בידו, החלק של הרסן שביד, של, של המסירה שביד המחזיק, הוא מקבל את החלק שבתוך ידו. אבל השאר לא קנה לא זה ולא זה, שזה אומר מישהו אחר בא ומחזיק בזה, אז הוא קונה, אוקיי? Okay? אז אף אחד לא קנה באמת את זה, ואז תיקנו את הברית. רבי הוא יביא תירוץ אחר שיכול לקיים את הברית המקורית, את הנוסח. רבי הוא אמר לעולם כדי קטן. אוקיי, okay? ובואו נחזור להתחלה. אחר רכוב חמור אחת תפוס במוסרה, זה קנה חמור וזה קנה מוסרה. והוא אומר, אני אסביר את זה בפשטות. הועיל, כד... למה? הועיל ויכול לנתקה ולביעץ לא. הרי המוסרה זה משהו בנפרד קצת, למה זה נחשב בנפרד? ו, ובעצם למה מי שמחזיק במוסרה יכול להחזיק בכל הזה, למרות שהיינו אומרים בעל החמור זכה בזה, זכה בכלים? כי הוא רק זוכה בכלים שהם ממש על החמור. אבל המוסרה יכול, מי שמחזיק בזה, למשוך את זה אליו, והכל יגיע אליו. ובעצם זה אומר שיש לו שליטה גמורה על זה. ואם כן, בגלל שהוא יכול לנתקה או לדיע אצלו, בגלל זה זה שלא. עכשיו, הגמרא בכלל לא אוהבת את התירוץ הזה, והד רבי אבא הוא היא, אוקיי? או לפעמים בירותא זה בדותא, אוקיי? או שזה זה, זה צחוק, או שבירותא מלשון, כאילו בדותא זה כמו בדיחה. הבירותא זה בר, זה חוץ, זה כאילו, זה משהו חיצוני, אתה לא צודק בכלל. אוקיי? איכשהו זה זה לשון זלזול. תהיי אתם האחי. כן, אם לא נגיד שזה ברוטה וניקח את דבריו, הרי יוצא משהו מוזר, שבעצם טלית שהיא מונחת חצי על גבי קרקע וחצי על גבי עמוד, אוקיי, בואו נחזור לטלית. חצי על הקרקע, חצי למעלה על עמוד, אוקיי, אז יש לנו טלית שתלויה כזה. הוא בא אחריו והגביה חציה מעל הקרקע, מעל גבי הקרקע, אוקיי, אז מישהו בא והרים את החלק הזה. הוא בא אחר, באותו רגע, כן, והגביה חציה מעל גבי עמוד, והוא מחזיק את החלק, החלק השני, עכשיו, מישהו דקה לפני כן הרים את זה מעל הפרקע ואז השני בא ולקח מהעמוד עכשיו זה מקרה קלאסי של שניים אחוזים בטלית וכאן ההנחה של הגמרא שוב יש שתי פירושים לזה אבל נלך עם הבסיס הפירוש של רשי שבעצם יש לנו מקרה שיש שני אנשים שהחזיקו בטלית ואנחנו נגיד מה, מה תגידו במקרה הזה אחד הרים על גבי הקרקע, והשני לקח את זה מעל העמוד, זה שניים אחוזים בצלילית, כן? ונחלוק את זה חצי-חצי. עכשיו, אם מה שרבי עבאו אמר זה נכון, הרי הכנע מדכמי קאנא ובעטר לא קאנא. בעצם הראשון כשהוא קנה את... כשהוא... למה זה עובד? אם אני הרמתי מעל הקרקע, ורק אחר כך השני לקח מעל גבי העמוד, ברגע שאני החזקתי בחצי שלי, אני רק החזקתי בחצי שלי, אז רק קניתי את החצי. מישהו אחר בא וקונה את החצי השני, כאילו, שנינו רבים על זה ויחלוקו. אבל אם הוא צודק שבעצם המוסרה, בעל המוסרה יכול למשוך את הכל אליו, אז לכן הוא מחזיק בכל, אז הכי נעמי, בקמה כנא ובאתכלה לא קמה, בעצם היינו אומרים שהראשון קונה ולא השני. הוא יכול לנתק ולהביא אצלו, בגלל שהחצי על העמוד, הוא בעצם יכול בקלות למשוך את זה אליו, והכל יש שלו. אז למה הוא לא שוחה בכל הזה? עכשיו, למה, מה שהשאלה המעניינת, למה ברור לגמרא שבמקרה הזה הראשון באמת לא מקנה את הכל, אוקיי? אז יש כאלה שמסבירים שלא כתוב בשום מקום מקרה שכזה, וכן, אם, אם היה מקרה כזה שרק הראשון זוכה בזה בגלל שהוא יכול להחזיק את הכל ולתפוס את הכל עצמו, היו צריכים להסביר את זה, ולא הסבירו, אז כנראה שזה לא נכון, אוקיי? היו צריכים להבחין במקרה הזה לשניים אחוזים בתל אטה רגיל. ולכן, אם היינו הולכים עם רבי אבאו, ההסבר שלו, היינו מגיעים למסקנה, הפוכה מההלכה, לגבי מקרה שכזה. אלא עד רבי אבאו ברות ההיא, ולכן מסיימים עם זה, זה לא יכול להיות. אז מה עשינו? בואו נעשה סיכום. התחלנו עם חיזוק לרב יהודה, מדיוק מברייתא, דחינו את זה. עברנו לברייתא שנייה, שמשם ניסינו להוכיח נגב, כאילו להקשות על רב יהודה. ואמרנו, לא, לא מדובר ברכוב, אלא מדובר במנהיג ברגלם. ובכך פתרנו את הקושי, אבל אז עברנו שוב, אם ניקח את רש"י, כל שאר השאלות לא קשורות לתירוץ, אלא פשוט קושיות על הברייתא, וסיימנו עם או קריאה חדשה של הברייתא, כי הברייתא לא מובנת לאור דברים אחרים שלמדנו, או מהצד השני אפשר להגיד שמחזיקים את הברייתא, את הנוסח, ומסבירים שזה מקרה שונה לפי רבי אבאו, אבל את זה הגמרא דוח, דוחה. קושי שני נגד רב יהודה, תשמע. רבי אליעזר אומר, רכוב בשדה ומנהיג בעיר, קנה. אוקיי, okay. כתוב במפורש, מי שרוכב בשדה, וזה כמו הברית הראשונה שהתחלנו, שיש הבחנות בין דברים מסוימים, דווקא וכאן זה לא איזה סוג בהמה, זה איפה עושים את זה. בשדה, כנראה היה דרך אנשים לרכוז בשדות, אבל בהמות, ובעיר מנהיגים. למה מנהיגים בעיר? כי יש הרבה אנשים בעיר וזה בלאגן ובעצם אם היו רוכבים כן זה היה קשה לרכוב אז יותר קל להנהיג כשיש כן נדבר קצת יותר בהמשך לא בדיוק מאה אחוז ברור העניין הזה צריך להיות לחיות, לחיות במציאות שלהם אבל בכל אופן נראה שזה מה שנוהגים אוקיי okay, אז עכשיו מה כתוב רוכב רוכב וכדי קונה אז הנה נגד רב יהודה אז הכנה ממנהיג ברגליו, אוקיי? Okay? אז שוב אומרים מנהיג ברגליו. אז שוב יש את האי הכי, שלא ברור אם זה קשור לתירוץ או בכלל קושי על הברייתא. בואו נלך שזה קושי על הברייתא, אי הכי. רכוב בעיר מי ציימה לא קנה. למה רכוב בעיר לא קונה אם כן? אם הרוכב הוא מנהיג ברגליו או, או אפילו אם לא, לא. כאילו מה ההבדל בין שדה בעיר? אמר רב כהנא, לפי שאין דרכן של בני אדם לרכוב בעיר. אנשים בדרך כלל לא רוכבים בבהמות בתוך העיר. למה רש"י אומר בשום צניעות? לא יודעת בדיוק למה. ויש אחרים אומרים שזה צפוף שם, וקשה לרכוב, אז יותר קל להנהיג, כן, אפשר להנהיג בהמה יותר בקלות, כשמנהיגים הם מקדימה מאשר יושבים ורוכבים. אמר לי רבה של הרב כהנא, אלא מעטה, מה? הכל קשור בדרך בני אדם, אז בואו בוא נגיד ככה. אלא מעטה הגביה ארנקי בשבת. דרכן של בני אדם, להגביה ארנקי בשבת, תחינמי דלא קנא, אם הגביתי ארנק בשבת. עכשיו, ארנק בשבת זה מוקצה, אנשים בדרך כלל לא מרימים את זה, אז אם אני עושה משהו נגד דרך בני אדם, מה, אני לא אגיד שלא היה קניין כאן נגיד? זה מוזר. כאילו, הכל קשור בדרכן של בני אדם, זה דוגמא קצת מוזרה, כי יש דרך ויש שבת, זה משהו אחר, אבל זאת השאלה שלו. אז אלא מאי דאביד אביד וקנא, החנמי, מה דאבי דאבי, בקנא, כאילו, מה זה משנה אם רכיבה עובד, אז היא חווה יעבוד, גם במקום שאין דרך בני אדם, ואם הנהגה עובדת, זה יעבוד גם במקרה שזה לא דרך בני אדם. אלא, כנראה, לא מדובר במי שמגביה הפקר. זה לא מדובר, כי באמת, זה יעבוד גם רכיבה, גם הנהגה, איפה שנמצאים. אבל במקח הוא ממקרסקינא, דאמר ליה, קנא כדרך שבני אדם קונים. כנראה היה כאן מתח. ובעל המקח אמר, כאילו המוכר, אמר לקונה, תקנה את זה בדרך שבני אדם רגילים. ואז הוא תקוע בזה וחייב לעשות את זה בדרך שבני אדם עושים. אוקיי, okay. אבל אם זה היה מציאה והפקל, הוא היה זוכה בזה בכל אופן. ואוקיי, עכשיו, לפני שנמשיך הלאה לסוגיה אחרת, כי בעצם סיימנו את הסוגיה הזאת, אבל אם כבר אנחנו בנושא של הרוכב בעיר, ומנהיג בסד... בסד... סליחה. מנהיג בעיר זה הדרך הנורמלי, ורוכב בשדה, לא רוכבים בעיר בדרך כלל, אז עכשיו אנחנו בתחילת עמוד ב', והגמרא מצמצמת קצת. עיר ראשית הרבים הוא קנה, אבל דווקא באמצע ראשית הרבים אנשים לא מנהיגים את הבהמות, אלא רוכבים עליהם. למה? רש"י אומר, כי פן יפסקו עוברי דרכים בינו לבין בהמתו. כשרשות הרבים ממש צפוף, זה קשה להנהיג, כי יכול להינתק מבהמתו, בגלל כל העומס, אז כאילו, איפה שם בשדה, כולם רוכבים, כי יש הרבה מקום. ברשות הרבים זה צפוף מדי, אז גם רוכבי. אבל בין לבין, סמטאות וכאלה, אז בדרך כלל אנשים לא רוכבים, או כי זה לא צנוע, או כי זה צפוף וקשה, כאילו יותר קל לנהוג את הבהמה ככה. ואי אדם חשוב הוא קניה, אוקיי? בואו נחשוב על סרטים שראינו, מה, כן? מסרטים על זמנים ישנים וכאלה, כן? או, או לא יודעת, תסתכלו ביוטיוב על השוק באיזשהו מקום, כן? ואנשים חשובים כן רוכבים באמצע השוק, כן? תארו לעצמכם, בשוק אנשים לא רוכבים על חמורים או על בהמות, אבל כן אנשים חשובים מגיעים ופתאום, כן? סוללים את הדרך, כן? וזה. ואי אישה היא קניה, גם נשים, למה נשים? אז רש"י מסביר, שאני חושבת שזה רש"י, שנשים דווקא, כן, אישה שאין בה כוח לאחוז הבהמה, פנטי נתק ממנה. כי היא תמיד רוכבת, כי הבהמה היא, כן, היא לא מספיק חזקה, אין לה את הכוח לריב עם הבהמה, ולכן היא פשוט רוכבת על זה. ואי זילה הוא כאן. איש זול, איש, מה זה דילה? מזלזל, לא בטוח בדיוק במה מדובר, אבל אנשים כאלה, אולי אם ניקח את רש"י, שהכל זה עניין של קניות, שמשום צניעות אנשים לא רוכבים בסמטאות, דווקא מי שלא אכיפת לו מכלום, אז הוא כן רוכב בסמטאות, וזה קצת הצמצום של מה שאמרנו מקודם. ביי רבי אלעזר, אוקיי, סיימנו כרגע עם הביעודה. רבי יהודה, אל רבי אלעזר מקשה שאלה, או שואל שאלה. הוא אומר לחברו, כאילו אם כבר דיברנו על בהמה וכלים שעל הבהמה עם המוסירה, אז עכשיו סוטים מהנושא והוא שואל שאלה קשורה לזה. אומר לחברו, משוך בהמה זו לקנות כלים שעליה מה. אם מישהו אומר למישהו אחר, תמשוך בהמה זו כדי לקנות את הכלים שעליה. כלומר, הוא, הוא מוכר לו את הכלים, והוא אומר, תמשוך את הבהמה בכדי לקנות את הכלים. אבל לא לקנות את הבהמה. מי אמר ל... אוקיי, אז, אז בעצם זאת השאלה. האם מישהו מושך בדרך כלל משיכת בהמה זו כדי לקנות את הבהמה? ו... מה למדנו מקודם, וזו ההנחה שתצא מדבריו, שאם מישהו מושך בהמה לבהמה, אז הוא יקנה את הכלים שעליו. אבל אם הוא לא מתכוון לקנות את הבהמה, רק את הכלים, והוא מושך את הבהמה בכדי לקנות את הכלים, האם זה עובד? כי הוא לא באמת עושה קניין על הבהמה. הוא עושה קניין על הבהמה כדי לקבל רק את הכלים. האם זה יעבוד? אז קודם קשה להם עם הנוסח של השאלה. לקנות? מי אמר לקנה? כשמישהו אומר משוך בהמה זו, כאילו המוכר אומר משוך בהמה זו, לקנות כלים שעליה, הוא לא אומר הוא קנה כלים שעליה. לקנות זה לא, לא ציווי. אז משהו לא מסתדר כאן. אם כן, הוא לא אמר קנה, אלא כנראה צריך לתקן את השאלה. משוך בהמה זו קנה כלים שעליה, אמר, אוקיי? לא לקנות, אלא הוא קנה. וקנה. בסדר. ממען משיכת בהמה לקנות כלים או לא? אם זה עובד או לא? אמר רבא, היא אמר לה, אז, אז הוא אומר, יש בעיה בהנחה שאמר. היא אמר לה קנה בהמה וקנה כלים. מי כמה כלים? איך אפשר לקנות כלים? אתה מניח, כאילו, שוב, ההנחה מאחורי שאלתך, אנחנו לא נקבל תשובה לשאלה, אבל הוא דווקא אומר משהו לא מובן בשאלה שלך. הרי אמרת שההנחה בשאלה, שאם הוא אמר קנה בהמה וקנה כלים שעליה, זה עובד. עכשיו, איך זה יכול לעבוד? מי כלים? חצר מהלכת, כאילו הוא אומר, הבהמה עובדת כמו חצר, מה זה חצר? אם את זורקת משהו בתוך החצר שלי, אני קונה את כל מה שבתוך החצר. אבל אם, אז אם נגיד אותו דבר, אני קניתי את ה... בואו נגיד שאני קונה חצר ממך, אז אני קונה כל מה שבחצר. אם אני קונה בהמה, אני קונה כל מה שבבהמה, זה נשמע בסדר. אבל בהמה היא מה שנקרא חצר מהלכת. עכשיו, חצר לא יכול ללכת, אבל אם יש משהו שדומה לחצר, אבל זה זז, זה לא עובד. חציר מהלכת לא כאן, דווקא למדנו את זה בעבר. שחציר שזז, זה לא עובד לתנות דברים. וחיתמה כשעמדה, הם אומרים, בסדר, אולי הבהמה עמדה במקום, ובגלל זה זה לא חציר מהלכת ברגע הזה. והה, אבל אומרים, כל שאילו מהלך לא כאן, עומד ויושב לא כאן. אם יש אפשרות שזה ילך, אפילו אם כרגע זה לא זז, אבל יש אפשרות שהבהמה יכולה לזיז, זה לא עובד. והלכתה בכפותה. כנראה הוא שאל את שאלתו, הניסוח הלכתי שאלת על זה קצת מוזר, אבל אם זה כפות, אם הבהמה כפותה, אז זה עובד, אוקיי? אז אם אני קונה מה שרבי אלעזר שואל, כאילו, וההנחה מאחורי שאלתו, שאנחנו מדברים שהבהמה הייתה כפותה, ואם הוא קונה את הבהמה הוא יקנה גם את הכלים שעליו, רק במקרה הזה. אם כבר אנחנו בחצר מהלכת, הם שואלים שתי שאלות מאוד מצחיקות לדעתי. אמרו לרב פאפר רב יהושע לרבה. אתה אומר שחצר מהלכת לא קונה, אז יש לי בעיה עם זה. אלא מעטה, היה מהלך בספינה, אני בתוך ספינה. עכשיו, ספינה זה חצר מהלכת? כן, הספינה זלתה, נכון? וקפצו דגים ונפלו לתוך הספינה. אז מההקל קפצו דגים בתוך הספינה, זה שלי? ברור שכן, זה בתוך הספינה שלי. אז, אבל מה, תגידו, הכנה לי, חצר מהלכת היא ולא קונה. יש לי בעיה. אז אמר לי, אומר לי תשובה מעניינת, ספינה מעך ומים הוא דקממטרו. הספינה עומדת במקום. זה המים שגורמים לספינה לזוז, אבל הספינה לא נחשבת לזזה. תשובה מאוד מעניינת. ספינה, כן, זה הכל שהמים זזים, אבל הספינה כאילו במקום. ולכן כשהדגים קופצים בפנים זה כאילו זה, זה נח על משהו um, שלא זז. אוקיי, עוד שאלה. אמר לרבין אל רבאשי מאותו סגנון, אלא מעטה, הייתה מהלכת ברשות הרבים. יש לנו אישה. שהולכת ברשת הרבים, הבעל רוצה להעביר לגט. אז מה הוא יכול לעשות? לשים בידה, לשים בחצרה, אז בואו נראה. אז הוא זרק לגט לתוך חיקה או לתוך קלטה. הקלטה זה הסל שעל הראש, זה מופיע בסוגיה עם כיסא ראש. עכשיו, יש לה סל מעל הראש והוא זורק את זה לתוך הסל שעל הראש, אוקיי? Okay? או, כן, שם בימים אלו, כן, בשוק גם, תמונות של נשים, כן, עם, עם כאלה סלים על הראש, או לתוך החיק שלה. עכשיו, היא גם חצר מהלכת, כן, ואני מקווה שהיא לא כפותה, כן, ובמקום. אז הכנמי, זה לא מגר שמה, היא לא תהיה מגורשת, זה ברשות שלה. אז אמר להם, קלטה מנח נאיכה ויהו כמה אסכמיתותה. הקלטה נחשבת כמונחת, והאישה היא שמזיזה את הקלטה, אבל הקלטה לא זזה, אוקיי, כן? ובכך הוא פתר את הקושי. עכשיו נתחיל את המשנה הבאה, בעצם שוב סיכום של מה שעשינו, קוש... ניסיון לחוכיח, רב יהודה, שני ניסיונות להקשות הרב יהודה, הכל בסוף נדחה, כאילו גם ההוכחות, גם הקושיות, ו... <קושיאת> ואז בגלל שהתחלנו עם הבהמה וכלים מאחמי המקורות, אז רבי אלעזר שואל שאלה, ואז לא עונים על השאלה, והרבא שואל על הנחה שיצא מזה, וכאילו אנחנו מסבירים שכנראה הבהמה הייתה כפותה, ואז שתי קושיות הרבה של מה זה פצר מלאכת לא קונה, מה לגבי קלטה ומה לגבי ספינה. עכשיו אנחנו נתחיל את המשנה הבאה. היה רוכב על הבהמה וראה את המציאה, ואמר לחברו, אנחנו רק במשנה השנייה במספת, אוקיי? עד עכשיו, דף ט', כן, משנה ראשונה. דרך, דרך אגע מאוד טיפוסי, שהמשנה הראשונה יש דיון ארוך מאוד. היה רוכב על גבי בהמה וראה את המציאה, ואמר לחברו, תנה לי. אחיו אוקיי? רוכב על בהמה, אולי בגלל שהוא גבוה יותר, הוא רואה דברים שמישהו מתחת לו רואה, כן, על הקרקע. אולי בגלל שהוא רוכב, אז קשה לו לרדת מהבהמה, אולי הוא שם צלן, אוקיי? ומבקש ממישהו אחר לתת את זה אליו. נטלה, אוקיי? אז בואו נגיד שאני מבקשת ממך להביא לי, יש מציאה, אני רואה, כן? איזשהו משהו יפה ברחוב, תרימי בשבילי. נצלה ואמר, אוקיי? בטוח מדובר במציאה שכמו המשנה הראשונה, שלא צריכים להחזיר לבעלים. ונטלה ואמר, אני זכיתי בה. את מרימה את זה, ואז את אומרת לי, אבל לקחתי לעצמי. זה חבא, זה שלך, אוקיי? למרות שאני ביקשתי ממך להרים את זה בשבילי, אין לי זכויות כי ראיתי את זה, נכון? למדנו כבר את זה. וכאן הם יבינו שאפילו אם את הרמת את זה בשבילי בהתחלה, ואחר כך התחרטת ורצית את זה לעצמך, כי ראית את זה וראית, וואו זה יפה, אני רוצה את זה לעצמי, מה שהרמת את זה בשבילי, זה לא כלום, כי למה? מה למדנו מקודם? המגביה מציעה לחברו יש מחלוקת. קנה חברו או לא קנה חברו? המשנה כנראה אומרת, או לפחות איך שנבין את זה עכשיו, שמי שמגביה מציעה לחברו לא קנה חברו. אם לא קנה, אז את יכולה להחליט אחר כך שזה בשבילך, כי מה שהרמת את זה בשבילי, זה לא היה כלום. זה לא שייך לי בכלל. כן, okay? כך לפחות כרגע נבין את המשנה. אבל אם מי שנתנה לו, אמר, אני זכיתי בתחילה, לא אמר כלום. אבל יש לך זמן להחליט שזה שלך, רק עד הזמן שאת נותנת לי. אם את כבר מעבירה אליי, זה מאוחר מדי. למה? כי אפילו אם נגיד שהמקביל מציעה לחברו לא קנה חברו, אבל כרגע מסרת את זה אליי. אז, או שבעצם, יש כמה אפשריות, או שבעצם הרמת בשבילי, ואז זה לא עובד, ואז החפץ עדיין הפקר. ברגע שאת מעבירה לי, אני זוכה, מה... אני זוכה מחפץ מההפקר. לא יכולה לקחת את זה בחזרה, זה כבר חשבתי. או שאת כן זכית, את חשבת, אני רוצה לזכות בזה לעצמי. וזה כן, לא משנה אם כשהרמת או אחרי שהרמת, לא משנה, כי בעצם הפעולה הראשונה שאולי חשבת את זה בשבילי, זה לא רלוונטי, כי מגיע מציאה לחברו לא קנה חברו. אבל עכשיו את מעבירה לי בתור מתנה, אז את לא יכולה לקחת את זה בחזרה, אחרי שנתן לי מתנה, את לא יכולה לתפוס את זה בחזרה. אוקיי? זה המשנה. אז עכשיו, יביאו, מתחילים עם סוגיה אחרת במסכת פאה, ושנראה איך זה קשור, ומשם הגמרא תקשה על אחת מההבנות מהמשנה הזאת, כאילו מהמשנה שלנו על המשנה בפאה. תנא נתן, כתוב בפאה. מי שליקט את הפאה, פאה זה הפינה של השדה, שם יהיו על העניים, אז זה גם הפקר. אז מי שליקט את הפאה ואמר הרי זה לפלוני אני. Okay, אני אספתי פאה ואמרתי, אני אוספת את זה בשביל מישהו אחר. זה כמו המשנה שלנו. שלקחתי מציאה למישהו אחר. רבי אליעזר אומר, זכה לו, זה עובד. חכמים אומרים, יתננה לעני הנמצא ראשון. לא זכיתי בזה בכלל, ואני חייבת לתת את זה למי שאני פוגש ראשונה. אמר אולה, אמר רבי יושב בן לוי, מחלוקת מעשיר לעני. וכאן נסביר מה נקודת המחלוקת לפי אולה. המחלוקת זה רק אם אני עשירה ולקחתי את זה לעני. ורבי אליעזר סבר, שזה עובד, למה? מיגו די, ביי, מפקיר נכסה. עכשיו, אני לא יכולה לזכות בפאה בעצמי, אבל מתוך שאני בעצם יכול באותו רגע להפקיר את כל הנכסים, והווי אני, ואז אני אהיה ענייה, וחז אלי, ואז אני ראויה לקחת את זה לעצמי, וזה מזכיר לנו מה שלמדנו כבר, השטחה זה אלי, עכשיו זה ראוי לו, ומיגו די זכי לנפשי זכי נמי לחברי. עכשיו, משתמשים בזה בצורה קצת שונה מהפעם הקודמת. מזה שאני בפוטנציאל, יכולה לזכות בזה, כי אני בפוטנציאל יכולה להיות אני, ואז אני בפוטנציאל יכולה לקחת את זה לעצמי, זה אומר שגם יש לי את הזכות להעביר את זה, כאילו לקחת את זה למישהו אחר ולזכות אותה. ורבנן סבריכה מיגו, אמר, מיגו לא, אמר, אומרים, אין טרימי גולו אומרינן. רבנן אומרים, אי אפשר להגיד, אני בפוטנציאל יכולה להיות ענייה, ובפוטנציאל יכולה גם, בגלל שאני יכולה לקחת לעצמי, אני גם יכולה לקנוע מישהו אחר. זה יותר מדי רחוק. אבל מעני לאני דברי הכל זכה בו. לא, תמיד זה זכין אליו שזכין אליו מלחדרי. בפעולה כולם מסכימים שמתוך שאני זוכה בזה לעצמי, אני יכולה לזכות למישהו אחר. אבל השאלה אם אומרים שני מיגו, עכשיו לא צריך את המיגו הראשון אם הוא כבר עני, כי הוא כן יכול לזכות לעצמו, אז אם אני יכולה להרים, ובגלל שאני יכולה להרים לעצמי, אני יכולה להרים למישהו אחר. כולם מסכימים לנקודה הזאת. אמר לך, אנחנו לעולה, ולמה מה מעני לאני מחלוקת? אוקיי? Okay? והוא יתחיל להשוות את זה למשנה. הוא יגיד כך. גם מעני לעני יש מחלוקת. ובעצם אם כן יצא שמה, רבי אליעזר אומר, מי גדל זכי לנפשי זכי נמי אחרי, וחכמים יגידו, לא אומרים את המיגו הזה. זה שאני יכולה לזכות במשהו בעצמי, זה לא אומר שאני יכולה לזכות בשביל מישהו אחר. למה? דהה מציאה הכל עניים אצלה. כי מציאה זה כמו אני. כי מה? מה זה מציאה ומה זה פאה? פאה זה כל אני יכול לעשות. מציאה זה כל בן אדם יכול לעשות. אז כל אדם למציאה זה כמו אני בפאה. ואם תגידו שאני לא יכול, יכול לאסוף לה אני אחר, אז גם אני יכולה לזכות אותך במציאה. ומה כתוב משנה? אני לא יכולה. כן, הוא תנא, הותנני הרוכב על גבי בהמה וראה את המציאה ואמר לחברות, תנע לי. נטלה ואמרה אני זכיתי ואז זכה בה. אז היא אמרת בשלמה מה מהאני לאני לא מחלוקת, מניתי מאני רבנני. ואז יש דעה אחת שאומרת מיגו. לא אומרים מיגו, דזכי לנפשי זכי נמי לחברי. שזה אומר, ש... כן, אם נגיד שחכמים אומרים את זה, זה דווקא תואם את המשנה. אבל, כן, אני פשוט אמשיך, ואז שוב, אחרי שיעור הבא, נחזור על זה, אבל אלי, היא אמרת בעשיר ואני מחלוקת, אבל מעני לאני דברי הכל זכה לו. אם כולם מסכימים שזה עובד, אמר לי לרבנם ולרבי אליעזר. אף דעה לא מתאימה לדעות במשנה. ואז אנחנו תקועים בבעיה, אוקיי? אז סוף הדף בעצם, מה שעשינו, למדנו את המשנה הזו, זה נראה שבמציאה. אי אפשר לקחת חפץ בעבור מישהו אחר, זה לא מזכה אותם בחפץ. ואם כן, יש לנו קושי מהבנת עולה במשנה בפאה. בזה סיימנו, נאחל לכולם שבת שלום ובשורות טובות.